זה צדיק אתה. זה זכות. ערב טוב, חברות וחברים, כל אחד ואחת פה איזה מתנה גדולה. מה שרציתי הגעת הערב זה שלום עליכם. שלום עליכם. להחזיר את הכוחות שלי לעצמי בחזרה. איזה מתנה גדולה זאתי. שלום עליכם. יש מערכות יחסים שאתה מוצא את עצמך אומר למציאות או לבן אדם שלידך, או לא משנה. אפשר לקבל את הכוחות שלי בחזרה? כן, זה פלא גדול. היכולת שלי בעצם לקבל את הכוחות שלי בחזרה, כוחות שלי, שלום עליכם, כוחות שלי בחזרה, זה מתנה עצומה, עצומה. כשהלב חזק, כשהלב שלי חזק, אז אני רואה, אני פוגש את החיים אחרת לגמרי. אני הופך להיות אדם בוחר, אני הופך להיות בעל בחירה. אני בוחר אני בוחר בבן אדם שאיתו אני רוצה להיות, באנשים שאיתם אני רוצה להיות. אני בוחר באיך אני רוצה להיות. אחד מהסימנים לראות שהלב הוא חזק, זה שאני בוחר. אחד מהסימנים לראות שהלב הוא בחלישות, זה שאני לא בוחר, אני מופעל מהחיים. אני מגיב לחיים. אני כל הזמן עונה להם. אני עונה לחיים. ואני לא יוצר את הקריאה מעצמי. אני כל הזמן מגיב. איך שבן אדם פונה אליי, אני מגיב. המערכת שלי היא מפוחדת, היא מבועלת, והעניין שלה היא התגוננות והתפעלות ותגובה למציאות, לחיים. אני רק רוצה לצאת בסדר מול האנשים שלידי. אחת מהחוויות הכי מרפאות בחיים זה לחזור להיות בעל בחירה. זה ריפוי עצום. ולהיות בעל בחירה זה לפעמים אומר שאני בוחר בשינוי בחיים שלי, ולפעמים זה אומר שאני בוחר בחיים שלי. אבל אני בוחר בהם. כי החוויה שאני לא בחרתי היא חוויה מאוד מאוד כואבת. ויש לי עניין לרפא אותה בכל המערכות יחסים שלי, את המקום שלא בחרתי. יש איזה מין מחשבה מקננת שאומרת, אני לא בחרתי בזה. לא בחרתי בזה, זה נקפה עליי הסיפור הזה. והתורה מצווה אותנו, ובחרת בחיים, ובחרת בחיים של עצמך, פלא גדול. זה עמוק. ובחרת בחיים של עצמך, זה עמוק מאוד. זה ציווי כל כך נפלא. הזכרתי את זה גם שבוע שעבר. ובחרת בחיים למען תחיה. איזה מתיקות נפלאה. הקדוש ברוך הוא אומר, ובחרת בחיים בשביל מה? בשביל שתחיה. פלא גדול. אבל ובחרת בחיים של עצמך. תבחור בחיים של עצמך, כי אתה חי אותם ועוד לא בחרת בהם. יש שיר, לא בחרתי לבוא לעולם, לא בחרתי בשביל הפרטים, מכירו את זה? מי שזכה לראות את קשר משפחתי, את התוכנית, קצת מפוקפקת, קצת מוצלח. אבל
היה לי הרבה דברים שאני אספתי משם, האמת שהייתי כילד, הייתי ממש על זה. הייתי על כל מה שהיה משודר בתוכניות, זה היה... הכל היה לי ממש פלא. זה שם שיר, שיר פתיחה לתוכנית, זה תוכנית פסיכולוגית כזאת, שהשיר פתיחה היה לא בחרתי לבוא לעולם, לא בחרתי בשמי הפרטי, לא בחרתי ממש כמו כולם, באבי, אמי, משפחתי. יש אמירה כזאת שאני מכיר אותה בשם רבי שלמה, שאומר את זה בשם הרבי מרוז'ין, שכשבן אדם הוא נשמה, הוא בוחר בהורים שלו. זאת אומרת שיש לנו איזה, יש איזה אמירה כזאת שהיה חשוב להגיד שאני כן בחרתי בהורים שלי. כיוון שאם אני, אם אין לי את המקום של הבחירה, אני בחוויה מאוד מאוד כואבת. הנשמה היא בעלת בחירה. היא מעולם החירות, היא קורצה מעולם החירות, ולכן היא בוחרת, היא חייבת לבחור. היא חייבת לדעת שהיא בוחרת. נשמה חייבת לדעת שהיא בוחרת, והיא חייבת לדעת שזה בהשגחה. ואיכשהו ברמת הנשמה זה מסתדר, הבחירה וההשגחה הם מסתדרים לפיקס, היא ממש מרגישה את זה. כשאנחנו מתחברים לנשמה שלנו, אנחנו, זה לגמרי מובן איך אתה יכול לבחור במשהו, וזה לגמרי מושגח מלמעלה. יש לי איזו בקשה להסתכל על החיים שלי, לעבור עליהם בסקירה כזאת על החיים, בגדול שלהם וגם בקטן, לראות איזה מקומות אני פשוט לא בחרתי, ואיזה מקומות אני כן בחרתי, איזה מקומות הלב, מקומות שהלב לא בחר שם, אלה מקומות שאני בכלא, עד שאני אבחר. ולבחור זה אומר או ללכת משם למשהו אחר, או לבחור להישאר. אבל כשאני אבחר להישאר, זה יהיה שונה לחלוטין מאשר שאני אשאר ללא בחירה. כי בחרתי, בחרתי. היעדר בחירה הוא יוצר עלבון לנשמה, ממש ככה. הנשמה היא חובה נעלבת, מרגישה נעלבת כשאני עשיתי פעולות בלי בחירה. והיעדר בחירה גורר היעדר בחירה, והיעדר נוכחות הוא גורר היעדר נוכחות, ובעצם כל מקום שאני לא בוחר, או שאני חווה שם את העלבון, או שאני חווה פשוט איזה... איזה צורך פשוט לא להיות בו, להיעלם, לא להיות נוכח, ואז אני נמצא, לא נמצא, שזה ביטוי שאשתי שמשמריה אומרת, שלפעמים יש תקופות בחיים שיש לך כאילו איזה מין שלט על האף, שכתוב עליו הלכתי תכף אשוב. הלכתי תכף אשוב, אני לא באמת פה. תקופות שאתה פתאום קולט, חודשיים, שלושה, ארבע, חמש שנים. 20-30 שנה. ואז פתאום כשאתה חוזר, אז אתה אומר, וואו. לכן יש לי עניין לאט לאט ללמוד להחזיר את הכוחות לעצמי. זה הכוחות שלי, ואני פשוט, בכל בחירה שבחרתי ללא נוכחות, היא יצרה חוסר נוכחות שלי, ויתור. בספרים של הגויים הקדושים מובן ש... כל פעולה שקורית לי
בעולם יש בה איזה נקודה מסוימת שאני בחרתי בה, פשוט בצורה לא מודעת, בחרתי בה. הסכמתי לזה. לפעמים אפילו לא רק הסכמתי לזה, אלא קראתי לזה לבוא. זה דיבור שיכול להישמע נורא, נורא קשה, כשאני שומע אותו בהתחלה, אבל גם נורא מרפא, כשאני שומע אותו אחרי זה. שלום עליכם. בעצם אני... הרבה דברים שקרו לי, אפילו דברים נסיבתיים שקרו לי, אני אומר, מה זה קשור לבחירה שלי? זה לא קשור לבחירה? אז מובא שהדברים האלה שקורים הם בהסכמתי. יש איזה מקור, הספר ליקוטי מוהר"ן, של הבעל שם טוב הקדוש, שקודם כל גזר דין שעובר על האדם, מחתימים את האדם עצמו אם הוא מסכים לדבר הזה והוא מרוצה בזה. ועד שהוא לא מסכים ומרוצה לדבר, זה לא יכול לקרות לו, פלא גדול. איך מחתימים אותו? במפגש עיניים שלי מול המציאות, במבט עיניים שלי מול החיים, בפניות הלב שלי, באיך אני מגיב לסיטואציות של המציאות. החזרת הבחירה לידיים שלי, החזרת הכוחות לידיים שלי, היא לא באה לעשות לי אשמה על זה שאני לא בסדר, שעכשיו לא יודע מה, קרה לי איזה, גם קרה לי איזה נחס, וגם אני לא בסדר. זה יכול, אפשר לקחת את זה לשם בקלות. אנחנו היהודים אוהבים רגשות אשמה. ברוך השם, נראה לי גם הגויים אוהבים רגשות אשמה. זה משהו קוסמוסי, קולקטיבי כזה. אבל גם קרה לי משהו וגם אני עכשיו מאשים את עצמי על זה שזה קרה לי, כי אני זימנתי את זה שיקרה לי הנחס הזה. זה לא הרעיון. זאת לא הנקודה להיכנס למקומות שקוזאקים רדפו אחריי, כי זימנתי אותם שהם ירדפו אחריי, כל הקוזאקים האלה. אנחנו כבר לא בתקופה של הקוזאקים, אבל בהחלט יש סיכוי גדול שרובנו היינו שם. אז זה לא הנקודה. הנקודה היא, בבחירות הקטנות שלי ביום יום, אני מנסה לראות כמה אני שומר על המערכת הפנימית שלי, כמה אני מחזק אותה. כמה אני מחזק את המערכת הפנימית, את העילה שנמצאת סביבי, שלא תיסדק חס ושלום. העניין הוא למצוא את הבחירות האמיתיות של החיים שלי ולהחזיר לעצמי את הכוחות. זו מתנה עצומה שאי אפשר לתאר ולשאר, כשחוזר אליי כוחות בדבר מסוים, כי יש הרבה דברים שבהם אני מרגיש חסר אונים, אני באמת חסר אונים שם. אבל חסר אונים זה גם חסר כוחות, און זה כוח. אין לי כוחות שם, ואני חייב להחזיר את הכוחות שלי. ובכל סיטואציה בחיים יש לי את האפשרות, או נגיד יש סיטואציות מאוד מאוד מאתגרות, אבל לצורך העניין, במפגשים הקטנים של החיים, להחזיר לעצמי את הכוחות ולראות איך אני מחזיר את זה. לקחת כמה נשימות ולראות איך אני מחזיר לעצמי את הכוח. זה מאוד מאוד עמוק. תוצאות של בחירה מחלישות הנפש, הן מחזקות את החלישות שלי. ואז אני מרגיש פגיע בצורה לא טובה, בצורה לא נעימה. אני מרגיש לא מחובר, מרגיש לא טוב עם עצמי. אז איך אני מתמודד, שלום עליכם, איך אני מתמודד עם בחירות שבחרתי ואין לי אליהם יותר כוחות? זאת אומרת, גם בחירות שכבר בחרתי, ואני אומר, טוב, בחרתי בזה, מה אני אעשה עכשיו? מה אני יכול לעשות עכשיו? בחרתי. אז בגלל זה עכשיו חיי הם ידפקו להם כליל, כמו שקורה להם בעצם יום-יום. אז אני אגע בזה קצת בעניין הזה. איך אני בעצם פוגש את הדברים שכבר בחרתי בהם, ועכשיו
ועכשיו זהו, זה כבר הולך לקופת גמל העיניקה שלי, זה יונק את האנרגיה יום-יום, יום-יום. אז מבנה הבחירה הוא בשני צורות. יש שתי סוגים של בחירה. יש מבנה של בחירה שנקרא אחור באחור, ויש מבנה של בחירה שנקרא פנים בפנים, פלא גדול. אחור באחור זה גב אל גב. האריז"ל הוא מביא הרבה את העניין הזה שנקרא אחור באחור, הזוהר הקדוש מביא את זה הרבה. גילוי של אחור באחור זה גילוי של בחירות של אחור באחור, זה בחירות שבעצם בחרתי בצורה לא מודעת, לא הכרתית, ללא הכרה. למעשה הרבה מאוד מהבחירות שלנו הן נוצרות ככה, וזה גם חלק מהתכנון של הבורא שנבחר הבחירה הזאת המסוימת בצורה כזאת, ואז מגיע גילוי שנקרא פנים אל פנים, פלא גדול. הרבה פעמים התאהבות, דווקא התאהבות, היא בחירה של אחור באחור, פלא גדול. זה נשמע שהתאהבות זה דווקא פנים אל פנים, אבל התאהבות בדרך כלל זה בחירה של אחור באחור. הוא עם הגב, עם הפנים לפה, היא עם הפנים לשמה, וכל אחד מקרינים לו איזה סרט נפלא שלא קשור בכלל לבן אדם שלידו. לא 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 לא. ואני מקריא ואני משליך דברים על הבן אדם שמאחוריי. אתה לא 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 לא, וגם את לא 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 לא. ואז נוצר גילוי באיזשהו שלב שיורדים ההורמונים הקדושים, שוקעים להם בתוך המערכת, ואז הקדוש ברוך הוא מנסר, ואז פתאום נוצר איזה פנים אל פנים. אז חוויית הפנים אל פנים היא בעצם חוויה שנקרא לה בשם, בעברית אפשר לקרוא לה משבר נפשי, או באנגלית What have I done? ככה, פתאום נוצר איזה פנים אל פנים, כאילו פתאום אתה רואה באמת במה בחרת, בלי שום המתקה של הדבר, ללא שום מלחוש, ועכשיו אתה אומר, טוב, עכשיו בחרתי בזה, וחייבתי לדבר הזה והזה. אז קודם כל מומלץ מאוד שהבחירות שלנו לא נעשה אותן כשאנחנו תחת השפעת הורמונים. כדאי מאוד. כמה שיותר אפשר, כן. אבל לא רק התאהבות ובחירה בבן זוג זה בחירה. יש לנו המון בחירות שאני בוחר בהן מכל מיני סיבות. אחור באחור זה גם הדברים הולכים להסתדר, איזה מין אמירה כזאת שאומרת, יאללה, הדברים מסתדרים תוך כדי תנועה. ואז אני רואה שהם לא מסתדרים תוך כדי תנועה. כל מיני דברים שאני בעצם חשבתי שהם הולכים להסתדר ולא הבנתי את ההשלכות שלהם, כי לא היה לי אז את הראייה שיש לי היום. זה, לא היה לי את הנתון הזה. לא היה לי את האיבר הזה שנקרא עיניים. לא היה לי. יש בכל מיני סיטואציות שאין לי את האיבר הזה שנקרא עיניים ואוזניים. אין. אני איכשהו פועל על איזה תדר אחר, תדר שגם הוא חשוב מאוד. שלום עליכם. אבל עכשיו בעצם, כשאני רואה שכמה וכמה דברים בחיים שלי בחרתי מתוך אחור באחור, אז נוצר לו תסכול, רגש של תסכול מאוד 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 עמוק, אולי מול הבן אדם שבחרתי בו, או מול העבודה שבחרתי בה, או מול הלימודים שבחרתי בהם, כל מיני דברים שבחרתי מכל מיני סיבות שהן פשוט לא היו הסיבות הרלוונטיות. וזה שבחרתי, ככל שאני מבין בזה, אז אני נהיה חסר כוחות, בעצם נוצרת איזה מין פעולה שהיא ההתחלה שלה מאוד מאוד כואבת, כמו שכתוב. יוסיף דעת מוסיף מכאוב, שככל שאני מוסיף מודעות, ככה יותר כואב לי. כי המודעות היא מעלה, היא בעצם מגלה לי את מה שאני מרגיש כל הזמן, ולא היה לי מילים לדבר הזה. ועכשיו פתאום יש לי מילים, אז אני מבין למה כל כך כואב לי, ואז זה רק כביכול מוסיף, אבל זה לא באמת מוסיף, זה מגלה לי את הסיבה שכאבתי.
עבודה, אז אני גם, הבחירות שלי הולכות ומתמעטות, כי אני אומר, זה לא טוב לי, זה גם לא בא לי בטוב. אני יותר ויותר מזהה דברים שמחייבים לי. ככל שאני פחות בהכרה, אז אני באמת, כמו שאמר לי פעם איזה חבר, אמר לי, שמע, אני יכול לבחור בכל אישה שהתחתן איתה. אמרתי, המצב שלך לא נשמע לי טוב. זה לא נראה לי מצב טוב, אחי. אבל אולי יש כאלה שיגידו אחרת. אולי זה מצב מצוין, אני לא יודע. אבל ככל שיש לי יותר מודעות, אז גם הרגישות שלי מתפתחת, ואני מפתח רגישות לרגישות שלי. ואז אני מפתח את הלגיטימציה לכאב, וגם להנחיה מתי אני צריך בעצם לא לעשות פעולות כאלה ואחרות. אז איך אני מרפא את התסכול מהדברים שכן בחרתי בהם? כיוון שהדברים שבחרתי בהם, ועכשיו אני פתאום מזהה בלי כוחות, וזה יכול להיות דברים שבחרתי בהם, ועכשיו פתאום אני לא בוחר בהם, אני פתאום מגלה שהכוחות שלי נגמרים מול הדבר הזה, מיום ליום, ומשעה לשעה. אז אני אגע בכמה שלבים איך אני מחזיר לעצמי את הכוחות מול הבחירות שעבדתי, איבדתי, ומתוך הבנה באמת שזה עמוק, זה מסע עמוק, זה מסע שאני יכול לגעת בו ולגעת בו ולגעת בו שוב ושוב ושוב ושוב, כי אנחנו בני אדם חוזרים על עצמנו כל הזמן. אז השלב הראשון, החלק הראשון שכדאי לי לעבור כשאני מזהה משהו שבחרתי בו בעל כורחי, זה לנסות להבין מה הדבר הזה שירת בעבורי. כי בהרבה סיטואציות אני אומר, וואי, איזה טעות זאת הייתה, מה חשבתי לעצמי? אז נו, באמת, מה חשבתי לעצמי רגע בלי ביקורת? בטוח חשבתי לעצמי משהו. אני, אם עשיתי משהו כזה, אז אם עשיתי לעצמי משהו כזה, כנראה חשבתי משהו. רגע אחד אני מוריד את השפיטה, את הביקורת, את ההלקאה הזאת הגדולה, ואני אומר, אוקיי, אז מה חשבתי? בטוח חשבתי משהו טוב, ובוודאי זה שירת לי משהו. זה שירת לי יציבות, זה שירת לי התמסדות, זה שירת לי שמרנות, איזה צורך בשמרנות, או צורך בפתיחות. זה שירת לי שקט מהדודה או מהסבתא או מהאימא. זה שירת לי כל מיני דברים. זה שירת לי את הנראות שלי, שפתאום נראיתי טוב בתוך הקומפלקס של החיים. הייתי נראה פתאום לא כמו הדמות של הברווזון המכוער. זה שירת לי משהו. וכנראה שזה הפסיק לשרת את המשהו הזה, ו סיימתי את הקומה הזאת, וואה, איזה כיף שהוא הפסיק לעשות את הרעש של האופנוע. השתבח שמו, שמישהו ראינו. אבל זה שירת לי משהו, זה שירת לי משהו. זה החלק הראשון שהוא מאוד מאוד חשוב, שכל עוד אני לא אבין מה הדבר שירת לי, אני חווה את חוויית התסכול קשה ביותר. כשאני מבין שזה שירת לי משהו, אני כבר מבין שכל בחירה היא בחירה. יש בחירה שהיא נעשתה באחור באחור, אבל גם זאת בחירה. וגם לה היה מקום ויש מקום. בוודאי. רק שזה שירת לי משהו, ואני חייב להבין מה זה שירת לי, כדי שיהיה לי את החמלה גם על עצמי וגם על המציאות וגם על הבריאה, למה עשיתי את הדבר הזה והזה. החלק השני זה לנסות לראות מהם הבחירות. צריכה את השלט איזו? אני אביא לך. רוצה לשמוע אותך. תודה רבה. תודה. מהם הבחירות שעומדות לרשותי? מהם הבחירות שעומדות לרשותי עכשיו? בדרך כלל הבחירות זה או ללכת, או להישאר, או לעשות שינוי במקום שאני נמצא בו.
בדרך כלל אנחנו רגילים שהבחירה הכי טובה זה לעשות שינוי במקום שאני נמצא בו, זה לא נכון. לפעמים הבחירה הכי נכונה זה ללכת. ולפעמים הבחירה הכי נכונה זה להישאר בלי לעשות שינוי. אבל לבחור בזה. ולפעמים הבחירה הכי נכונה תהיה להישאר ולעשות שינוי. אף פעם אין אחת מהם שהיא עולה על חברתה, הכל לפי העניין. להישאר זה לפעול עם הדבר בחסד, ללכת זה לפעול איתו בדין, ולעשות שינוי זה לפעול איתו בתפארת. אבל באמת, כל אחד מהבחירות האלה נקרא אמת. ברגע שאני רואה את שלושת הצדדים האלה, את שלושת האפשרויות, לא משנה באיזה בחירה נבחר, היא תהיה אמיתית, כיוון שראיתי את שלושת האפשרויות. החלק השלישי זה לנסות לראות איזה מהבחירות בשלושת הבחירות האלה, ללכת, להישאר או לעשות שינוי, היא בחירה של חיים. הזכרנו את זה שבוע שעבר, את המצווה המדהימה הזאת שנקראת ובחרת בחיים. לא תמיד אני יכול לדעת מה טוב ומה רע, זה לא תמיד מה שיעשה לי את זה. בסדר, זה טוב, זה הדבר הטוב לעשות, אבל הדבר הטוב הוא לא תמיד הדבר שמפעיל אותנו בחיים. מה נעשה? זה טוב להפסיק לעשן, זה טוב לאכול בריא, זה טוב לרוץ 2 קילומטר ביום, זה טוב לחשוב מחשבות טובות. מי עושה מה שטוב? שתבח שמו. הלוואי שנזכה. אבל כשאני מצליח, כשהמערכת שלי מגלה שמשהו מחיה אותה, אז היא מסכימה לעשות את זה. והחיישנים שלנו מגלים לנו בבהירות גדולה מה זה חיים. מה זה חיים? כשאני מתבונן בדבר, מה מחיה אותי, זה מאוד, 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 מאוד בולט לראות את זה. כי כל הגוף מתכווץ כשאני אומר לו, אז בוא נשאר ככה, והגוף נהיה כמו איזה גזע עץ. טוב, אז בוא נשאר ונעשה שינוי. הגוף גזע עץ. בוא נלך, הגוף נפתח. אוקיי. אוקיי, אנחנו הולכים. אנחנו הולכים, הכל בסדר, אנחנו הולכים. עכשיו תגיד, אם אנחנו יודעים שאנחנו הולכים ללכת, אבל עדיין לעשות שינוי במקום להישאר, נסגר. אוקיי, אנחנו הולכים. אנחנו הולכים. אם אני יכול לשחרר את התפיסת חיים שלי על איך שתפסתי את הדבר וזה, הגוף נסגר. אוקיי, אנחנו הולכים. ולפעמים, כשאני אסכים להסתכל על הכל, על הכל, על הכל, על הכל, בזווית אחרת ובצורה אחרת, לפעמים הגוף יסכים להישאר במקום ולהיות רפוי. לפעמים רק המאבק המתמיד הוא מה שהפך את הגוף לקלו, לחסר עונים, למתוסכל. כשפתאום אני אאפשר לו להיות ככה, עם הדבר הזה, עם החיים האלה, כמו שהם, פתאום משהו בו ייפתח ויסכים לבחור בחיים שהוא כבר חי 30 שנה, בלי לבחור בהם. זאת מתנה מאוד מאוד גדולה. והחלק הרביעי, אחרי שבחרתי בדבר הזה והזה והזה, בבחירה 1, 2 או 3, החלק הרביעי זה לראות ביומן איפה אני מקיים את הבחירה הזאת. לפעמים היומן הזה הוא לא הולך על השנה הזאת, רק עוד 10 שנים או 20 שנה. זה גם טוב, כי כשאני בוחר, כשהנפש מרגישה ששמעו אותה והקשיבו לה והיא בחרה, היא נרגעת. גם אם הגאולה שלי לא מגיעה עכשיו בפועל, אבל היא פתאום קרתה בעולם המחשבה, פתאום נוצרה איזו הבנה שלי לעצמי, זה כבר משחרר אותי מאוד. לפעמים אני אומר, טוב, אני החלטתי שאני עוזב את המקום העבודה הזה, זהו, אני כבר מבחינתי עזבתי אותו. עכשיו בפועל, אני עוזב אותו רק עוד 7 שנים. כי זה, עכשיו זה לא אפשרי לעזוב אותו. זאת אומרת, אני רואה שכרגע במרחב הזמן זה עוד לא אפשרי לעזוב.
אבל עצם זה שאני יודע שאני עוזב וקיבלתי את האישור הפנימי שלי שבאמת אני סובל וזה לא מתאים לי, וקיבלתי את האישור הפנימי שכרגע זה לא מסתדר המציאות כמו שהיא, זה משחרר את הנפש, זה משחרר אותי. כשהנפש מרגישה בחירה, היא משתחררת. זה פלא גדול. התסכול הזה הוא מגיע מהחוסר אונים. ויש עוד דברים מסוימים שבהם אין את הבחירה שלי בכלל. זאת אומרת, אין שם את הבחירה שלי. כל מיני מציאות שבה אני חי ואין לי שם ימין או שמאל. הוא לא מצא את החצי השני שלו, אז הוא אומר, מה אני אבחר? זה מגניב לבחור, אבל זה לא בבחירתי כרגע. זה לא מה אני אתאמץ יותר לבחור, אני אתפלל על זה יותר, אני אהיה על זה יותר. או בן אדם שהוא... לא מצליח למצוא עבודה, או כל מיני דברים שהם בעצם לא בבחירה שלי. אין לי אותם, אין לי כרגע בתוך הבחירה איזשהו משהו שהוא מאפשר. גם שם יש את המצוקה הזאת, שזה פשוט שוטה את הכוחות. אחד מהדברים השוטי כוחות שיש לנו בחיים, זה כשמשהו לא מבחירתי ואני מתפלל עליו. כן. אני מתפלל על דבר שאין לי עליו כרגע יכולת להשיג אותו. התפילה לפעמים יכולה להיחוות כמו משתי כוחות אחד גדול. הבחירה שלי והם מתסכלים אותי, אני מרגיש שם בסבל או בצער או ביגון, גם בהם אני צריך לעבור מסע של לראות מה זה משרת עבורי. תמיד אני צריך לראות את הדבר הזה, מה זה משרת עבורי. לא מתוך אשמה, לא מתוך האשמה, לא מתוך שפיטה, אלא מתוך אמת. יש שם משהו טוב שזה נותן לי הדבר הזה. לדוגמה, עוני. עוני זה חוויה מאוד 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 כואבת, מאוד קשה. להיות בלי עבודה זה דבר מאוד קשה ומאוד כואב. יש איזה תקופות בחיים שאתה יכול להרגיש שזה שירת בעבורך משהו, שזה משרת בעבורך משהו. וכל עוד אני לא משלים עם הדבר הזה, אני לא אוכל גם להמשיך לקצה הבא. לכן יש לי שם העניין כן לראות קודם כל מה זה משרת בעבורי. ולשאול את השאלה, האם זה כבר הפסיק לשרת? באמת? האם באמת זה הפסיק לשרת? האם אני מוכן להיפרד ממה שזה משרת בעבורי ואני אוכל לחיות בלי זה? ואז מתעורר המקום של, אוקיי, ועכשיו זה לא, עכשיו מה בבחירה שלי? אין לי בבחירה אלא לקבל את המצב עכשיו כמו שהוא. איך אני יכול לדעת על דבר מסוים, אם זה נכון להתפלל עליו או לא נכון להתפלל עליו? יש בזה סוד גדול מאוד, שגם בתוך הסוד הזה אני יכול להרגיש בין חורים או מתוסכל. כשיש דבר שאני מתפלל עליו ואני כבר לא אמור להתפלל עליו, אז התפילה עצמה יוצרת פעולה של ריקון, כיוון שאני כרגע לא אמור להתפלל. מה השילוח מגלה סוד גדול שלא תמיד זה נכון להתפלל. זה סוד מאוד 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 קשוח. כיוון שלפעמים זאת לא השפה שבה אני צריך לגשת לחיים. פלא גדול. איך אני יכול לדעת אם כרגע יש לי עניין להיות בתפילה או לא עניין להיות בתפילה? לומדים את זה מרבי חנינא בן דוסא, שכתוב עליו שכשהיה מגיע לפני בן אדם שהיה חולה מאוד, אז הוא היה אומר אם הבן אדם יחיה או ימות. היו שואלים אותו איך אתה יודע?
הוא אמר להם, אני לא נביא ולא בן נביא, אלא אם תפילתי שגורה בפי, אז אני יודע שהוא מקובל, שבן אדם הזה יחיה. ואם תפילתי אינה שגורה בפי, אני יודע שהוא מטורף, שהוא בעצם לא, נשון טריפה, נשון לא יחיה. ומהשילוח הוא מגלה סוד גדול, שכשהתפילה שלי יוצאת מתוך התלהבות הלב, או אפילו אם לא מתוך התלהבות הלב, מתוך הסכמת הלב, הלב בהסכמה להתפלל, אז מדהים, אני מתפלל על זה. הסכמת הלב זה יכול להתבטא אפילו כשאני אומר מילים בלי רגשות, אבל הלב שלי מסכים להגיד את זה. כמה תפילות מהסידור, לי עבדכם הנאמן יוצא להגיד לפעמים בלי רגשות. מה אני אעשה? לפעמים אין נוכחות. הרבה פעמים, לפעמים יש נוכחות, אני צריך להגיד. לפעמים יש נוכחות. אבל יש לי הסכמת הלב, אז תמיד נוצר איזו מלאות מסוימת. אחרי התפילה, גם אם הייתי בנוכחות וגם אם לא. אותו דבר על תפילה של חיסרון, כיוון שיש הסכמת הלב, יש שם שמחה מהתפילה הזאת. השמחה מהתפילה היא לא קשורה למילוי שלה או לא למילוי שלה, זה קשר עם הבורא. ולפעמים יש חוסר הסכמת הלב, וכל דיבור שאני אפנה ביחס לתפילה הזאת, הוא ירגיש לי שהוא פשוט חורט לי חריטה של כאב על הלב. זה עמוק, זה לא פשוט להגיד כזה דבר, כי זה לא פשוט להגיד כזה דבר. באמת לא פשוט. ואז מה עושים? אחת מהתפילות הכי נפלאות, מהברכות הכי נפלאות שמחזקות אותי מאוד, זה ברכת ברוך אתה השם שומע תפילה. אחד מהשבחים של הבורא זה שהוא שומע תפילה. פלא גדול. בן אדם לובש בגד מסוים, ואלוהים, הוא שומע את התפילה שלו. אנחנו רואים בגד. אתה פועל איזה פעולה, אלוהים שומע את התפילה מאחורי הפעולה הזאת. זה מדהים. זה גם שבח שאנחנו היינו רוצים לקבל אותו, כל בן אדם שנזכה לשמוע את התפילה מאחורי המעשים. בן אדם ידבר איתך איזה דיבור, ואתה מצליח לשמוע את התפילה מאחורי הדיבור, זהו, אתה הגעת למדרגה אלוהית באותו עניין, זה מדהים. זה מדהים. זה מרחיב את המושג תפילה להרבה יותר רחב, למה שאני לובש בבוקר ומה אני אוכל בצהריים. ואם אני מכור לדברים מתוקים או לדברים מלוכים, זה הכל תפילות שמלובשות במעשים. זה פלא גדול. והרבה פעמים אתה אומר לעצמך, אני משחרר את המקום פה של להתפלל לדבר הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אני מרגיש שזה לא נכון למערכת שלי, וזה לא נכון למערכת המלאכים והעולמות והנשמות, לא נכון לכלום. זה לא מרגיש לי. אני חייב פה איזו עבודה הרבה יותר יצירתית בעניין הזה. ואז הבחירה שלי היא להשליך את התפילה לעולם המעשה. פלא גדול. אני יודע, והוא יודע, שיש פה המון תפילות בתוך המון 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 דברים. זה הופך את העולם לעמוק. זה הופך את השטחי לעמוק מאוד. וזה משחרר אותי מהחריטות על הלב לעשות דברים. כי למה? כי צריך. כי גם איך להיות עובד אלוהים, יש כל כך הרבה צריכים שהם לומדים אותי איך צריך להיות. וכל הצריך הזה זה עוד עומס לחיים. במקום שבעצם עבודת השם היא רק תרחיב לי את המערכת, אז אני מרגיש שהיא לא עושה לי טוב כשאני לא פוגש אותה נכון. הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. זה עמוק מאוד. אני גיליתי את זה פעם אחת כשפרשתי איזה בן אדם אחד, והיה לי איתו איזה שיחה מסוימת, איזה רעיון עבודה, והבן אדם היה מאוד נראה, בן אדם נורא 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 חופשי, היה לו רסטות מסוף העולם ועד סופו, ממש ככה, והיה לו איזה חירות נפלאה בכל המראה של הבגדים שלו. אמרתי, וואי, איזה כיף, איזה תענוג, זה שיחה עם בן אדם שבא לי לעשות. ואז כשהתחלתי לדבר איתו, ראיתי את אחד מהאנשים הכי סחים שפגשתי בימי חיי. אמרתי, מה זה הדבר הזה? מה זה הקונטרסט הזה? כאילו, זה ממש, זה יעזע אותי.
סיפרתי את זה אחרי זה לרב שלי, אמר לי, תדע לך שהרסטות שאתה ראית זה התפילה שלו. זה עמוק. השרוואל שראית זה התפילה שלו. זה לא צביעות, נשמה, זה תפילה. ברוך אתה השם שומע תפילה. גם על עצמנו אנחנו צריכים להיות בחמלה, בהבנת התפילה אצלנו האישית, כשאנחנו פועלים בזה פעולה שהיא לא, היא לא בדיוק משקפת את האישיות שלנו, אז אנחנו יכולים להגיד, וואי, אני כל כך מזויף. או אני יכול להגיד, אני כל כך מתפלל. זה התפילה שלי, זה אני הפנימי, הפנימי, הפנימי. הוא נראה ככה, הוא נראה בגדי צבעונים, זה מה שהוא נראה. ונכון שהבפנים הקצת פחות פנימי הוא כולו בז'. אבל אני לא הולך ללבוש בז', אני הולך ללבוש בגדים צבעונים. חיזוק הלב הוא מאפשר לי להיות בעל בחירה ולא בעל תגובה, כל הזמן בעל תגובה, אלא בעל בחירה. ומי נהיה המורה שלי כשהלב שלי מתחזק? הדרך. הדרך נהיית המורה שלי. הדרך נהיית המורה שלי במקום האויב שלי. אנחנו רואים את זה גם בפרשה הזאת שתהיה על בלעם, שהוא הולך בדרך ויש לו שם מלא בלגנים בדרך. הדרך נהיית האויב הכי גדול שלו. יש לי איזו בקשה עמוקה שהדרך היא תהיה המורה שלי ולא האויב שלי. כשהלב שלי נהיה חזק, אז הדרך מתחילה ללמד אותי סודות נפלאים. פלא גדול. אז הדרך ללמד אותי במה בחרתי, ומהירה לי כל הזמן הערות באלף, איך לבחור יותר נכון, איך לקבל יותר כוחות. מובא בזוהר כמה וכמה פסוקים נפלאים על דרך. צדק לפניו ילך וישם לדרך פעמיו. בזוהר הוא מביא שכשבן אדם מתחבר לשכינה שנקרא צדק, לדיוק הלב שנקרא צדק, להקשבת הלב שנקרא צדק, אז פתאום הדרך היא נהיית מרגשת, וישים לדרך פעמיו כמו פעימות הלב. פלא גדול. פתאום הדרך נהיית מקום מרגש, אני מרשה לעצמי להתרגש שוב פעם, כי הלב שלי הוא חזר להקשיב. פעמיו גם נשון פעמונים, פעמוני הלב. הוא מביא עוד פסוק יותר כואב, כי זה היה פסוק יפי. גם בדרך שהשחל הולך, ליבו חסר. כן, לא פשוט. גם בדרך שהשחל הולך, שחל זה כזה, שחל, ליבו חסר. אומר בזוהר, מי זה ליבו של האדם? איזה זוהר, פלא גדול. זוהר רדיקלי, תתכוננו. מי זה ליבו של האדם? זה הקדוש ברוך הוא. פלא גדול. זה עמוק, זה נפלא. מי זה ליבו של האדם? זה אלוהים. יש לנו בתוך המערכת פה את הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וואו. כשהלב שלי חזק, אז האלוקות בתוכי היא בפול פאוור, הקדוש ברוך הוא איתי. וכשהלב שלי נחלש, והוא נחלש מבחירות של החיים, מבחירות לא מודעות ולא מודעות ולא נוכחות, אז האלוקות שבתוכי היא נחסרת. וברגע שחסר בתוכי אלוקות, אני מיד, העילה שלי מסדקת, המציאות שלי מסדקת.
פתאום אנשים יכולים לחדור לי למערכת. הבקשה היא להחזיר את הדרך שתהיה מהירה, להחזיר את הכוחות ללב. וזה תמיד דבר שהוא אפשרי היום, היום בדרך של כל אחד במסע של החיים שלו, תמיד, תמיד, תמיד יש לי אפשרות, אחרי המסכים של הכאב, של העלבון, של הבחירה הלא נכונה, תמיד תהיה לי את האפשרות לראות איך אני מחזיר לעצמי את הכוחות ואיך הדרך חוזרת להעיר לי. אני מסתכל על הכאב שלי ואני אומר, מה בתוכי אפשר את זה? מה בתוכי, מה זה שירת לי באמת, בעומק של הדבר, לא מתוך האשמה, לא מתוך שפיטה. הדרך של החיים יכולה להיות אויב שאני נלחם בו כל הזמן, לא מסכים להיות בו, ויכולה להיות, כך הוא אומר בזוהר, יכולה להיות מהירה כמו האור הגנוז, כמו שכתוב, ואורח צדיקים, אורח זה משום דרך, ואורח צדיקים כאור נוגע, הולך ואור עד נכון היום. אורח צדיקים היא כמו אור שהוא רק הולך ומאיר. כשאינה מהירה כתוב, עוד פעם פסוק קשוח, מחילה מכבודכם, דרך רשעים כאפלה. אופס, לא ידעו במה היא קשה לו. למה? כי הגישה בין אפלה למהירה זה בגישה. ההבדל בין דרך מהירה לדרך אפלה זה בגישה. הדרך שלא חקרתי אותה, לא הסתכלתי עליה, היא נהיית יותר ויותר אפלולית, יותר ויותר ספוקי כזאת. כי זה דרך שהיא נטושה. כל דרך נטושה היא נהיית דרך אפלה, דרך שאני לא רואה אותה. היא לא נותנת את הכוחות, ולהפך, היא מחסירה ממני את הכוחות. אין לי שם את ההקשבה ואת השיח, כיוון שאני חושב שהדרך אמורה להיות מכאיבה. אני הולך על קוצים, אני הולך על דרדרים, אני נפצע, אני מחסר לי הכוחות, וזה נראה לי הגיוני, ואז הדרך נהיית יותר ויותר אפלה. אבל כשאני רואה את הדרך ואני אומר, זה לא אמור להיות ככה. אז אני שואל את הדרך, תגידי לי דרך דרך, מהי הדרך? ואז הדרך מתחילה להגיד. אחד מהסימנים, אם בקשר מסוים אני הולך לכיוון של דרך מהירה, זה כשהיא נהיית הולך ואור, הולכת ונהיית יותר ויותר מהירה. כשהנפש שלי הולכת ונהיית יותר מהירה, זה אומר שאני בכיוון נכון. כשהקשר שלי עם הבן אדם הזה הולך ונהיה יותר מהיר, זה אומר שאני בכיוון נכון. כשהקשר שלי עם ההורים שלי הולך ונהיה יותר מהיר, זה אומר שאני בדרך מהירה שם. וכשזה הולך ונהיה כזה חשוך, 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 אז זה אומר שזה דרך שהיא לא מהירה. לכן יש לי עניין להחזיק, לחזק לעצמי את המערכת, זה קשור בלחזק לעצמי את הקשר עם דרך החיים. להחזיק אותם, לאהוב אותם, לפגוש אותם נכון. הזוהר בהקדמה שלו, הוא מתחיל עם מאמר נפלא על שושנה. כשושנה בין החוכים. השושנה היא בעצם מגלה, היא בנויה מ-13 עלים, חלקם אדומים, חלקם לבנים, ומתחתיה יש עוד 5 עלים ירוקים. והשושנה הזאת היא נמשלת לכוס שאני מחזיק ב-5 אצבעות כמו 5 העלים הירוקים, והיא נקראת כוס ישועות, פלא גדול. הכוס הזאת זה המערכת המבנה שלנו הנפשי, הוא נקרא כוס. כשהכוס נסדקת, אז אני מרגיש שהישועות שלי נפגעות. יש לי תקופות ארוכות בחיים לאחות את הכאבים של הכוס, שבהם עיקר העבודה שלי
זה לאחות את כאבי הכוס. 13 העלים שמקיפים את ראש השנה הם נקראים מכילן דרחמה, תיבות. 13 תיבות, מידות של רחמים. אבל מכילן דרחמה זה גם מחלה של אהבה. 13 צורות שונות להכיל אהבה. 13 זה גימטרי אהבה. אהבה זה דבר מורכב, זה דבר פשוט. אהבה זה גימטרי האחד, וזה כל כך מורכב. 13 זה 12 אלכסונים, ואחד כולל את כולם. זה המורכבות שיש בחיים. כל עוד אני לא נוגע ב-13 מכילים דרחמה, החלות של אהבה, אני לא יכול, אין לי עדיין החלה לאהבה שלי, לאהוב את עצמי. וזה קודם כל להחזיק את הכוס בכלל, ב-13 עליה השושנה. ואחרי זה, יש לי תקופות בחיים שבהם אני מנסה להחזיק את הכוס הזאת, שתהיה כוס ישועות בחמש אצבעות, שנקראות מרחפת על פני המים ויומר. ככה הן נקראות. והחמש אצבעות האלה מרחפת על פני המים ויומר, שאלה חמשת העלים. אלה חמש ישועות שאני צריך לפגוש אותן במהלך החיים שלי. רחפנות. זה אחד מהישועות הכי גדולות שיש, זה רחפנות. אני אישית זכיתי להשתמש בה שנים על שנים. ועדיין לא הנחתי את ידי ממנה. על. על זה יכול שיסתכל על הדברים מלמעלה. פני זה פנים אל פנים שאני רוצה לפגוש את החיים, להתעמת מולם, לפגוש אותם. בחירות של פנים אל פנים. המים זה היצירה שלי והתנועה שלי. זאת ישועה ענקית, ואני צריך למצוא את היצירה ואת הנביאה ואת ההפריה ואת התנועה שיש בתוכי. ויומר. ויומר זה לזמן ולהתפלל דברים שאני באמת רוצה לזמן ולהתפלל אותם. פלא גדול. ישועות, זה פשוט ישועות. זה חמש ישועות. כוס ישועות עשה בשתי הידיים וביד שלי בחמש אצבעות ולא יותר. ביד אחת ולא יותר, חמש אצבעות ולא יותר. את המערכת הפנימית שלי אשא בחמש אצבעות ולא יותר. את כוחותיי אחזיר, והקדוש ברוך הוא ייתן לי אותם באהבה, כי ליבי הוא ליבו. יחד לבבי, רבי שמעון אומר, לבבי, זהו לבבו של הקדוש ברוך הוא. פלא גדול. כשאני מתחבר ללב שלי, אני ממש ממש מבין נוכחות של הבורא בתוך המערכת שלי, ובוודאי שזה הולך לשנות את החיים שלי. כשהכוחות חוזרים אליי, גם כשאני נמצא במקום שהוא נחשב חסר כוחות, גם כשאני ידי על התחתונה, תמיד יש לי ישועות שאלוהים יכול להושיע אותי. אספר לכם איזה מעשה נפלא, סיפר אותו אשתי, היקרה, השם ישמריה, פלא הגדול. שעכשיו הוציאה שיר חדש, ברוך השם. רבי מנחם מנדל מרימינוף, זכותו תהיה מגן וצינה עלינו, אמן כן יהי רצון. רבי מנחם מנדל הוא היה פלא גדול, פלא גדול מאוד, והיה לו את הכוחות. כשהוא היה צעיר, בלי פרוטה, והוא החליט שהוא חייב לבקר את הרבי, רבי אלימלך מליז'נסק. הוא חייב לבקר אותו.
אבל איך הוא יתארגן עכשיו על נסיעה עד הרבי מליז'נסק? אין לו אפילו לאיזה כיכר לחם, אין לו. אמר, טוב, אני אנסה למצוא עבודה כעוזר נהג, עוזר עגלון, מה שנקרא הלפר. חיפש איזה עגלון, אמר לו, תגיד, אולי תצטרך עזרה? מה אני צריך עזרה? הוא אומר, לפעמים צריך עזרה, אני אעזור לך. אמר, טוב, תפס איזה עגלון שנוסע לליז'נסק, ולקח איתו טרמפ, וזה היה העסק ביניהם, שכל פעם שהם יושבים, צריכים ללכת לאיזה מקום, הוא שומר על, על העגלה עם הסוס, וזה היה טוב בשבילו, וזה היה גם טוב בשביל ה... זה היה גם טוב בשביל העגלון, כמובן. וככה הם עשו את הדרך לליז'נסק, פלא גדול. רבי מנחם מנדל מרימינוב, נוסע צעיר, בלי כסף, עם איזה מעיל נורא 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 דק, באמצע השלג, נוסעים לליז'נסק. הגיעו לאיזה אכסניה. עכשיו, אכסניה טובה, חמה כזאת, עם אוכל טוב כזה, נעים, מעביל כזה. נכנסו לשם העגלון וגם הנוסעים, ורבי מנחם מנדל נשאר בחוץ, כי הוא שומר על העגלה. והוא מתחיל לראות שקר לו, קר מאוד. עכשיו, ההרגש הראשון שעלה לו לרבי מנחם מנדל היה הרגש של, של תסכול מאוד גדול, כי הוא פה, הוא מעיל מאוד מאוד דק. הוא רעב, מאוד רעב. והוא רואה שהם אוכלים וחם להם, והוא קר לו ורעב לו. ורבי מנחם מנדל היה אחד מהאנשים שיודעים להיות בלי, ה... בלי יותר מדי זמן בתוך האלבון הזה. והתחיל מתנגן מפיו איזה ניגון של תהילה, איזה שיר של תהילה. מתוך הקור הוא התחיל להזיז את האצבעות של הרגליים שלו ולהלל את הבורא על זה שקר לו, על זה שהוא רעב.
שר לו שיר של תהילה. מה שמיוחד בשירים של תהילה, שהם לא שירים שהם רק שמחים, הם שירים שיש בהם גם כאב, וזה לא סותר שמה. תהילה לדוד, רבי נחמן אומר, ערבוב לדוד. תהילה ללשון ערבוב, פלא גדול. ערבוב טוטלי, ויש שם המון הלל כשאני עומד לתפוס את זה נכון. הגיע אליו איזה איש אחד, רואה אותו כבר כופה לגמרי, ורק שר את הניגון שלו, ואומר לו, רבי, מה אתה עושה שם? תגיד, אתה נורמלי? על מה אתה מעלל? מה אתה מעלל זה שקר לך ושאתה רעב? אומר לו, שמע, קר לי ואני רעב. זה סימן שאני בריא, כן, כי אם המערכת שלי לא הייתה מרגישה את הקור, ואם הקיבה שלי לא הייתה מרגישה את הרעב, זה באמת היה צער גדול, אבל אני מרגיש את זה, אני מרגיש את זה לגמרי. אמר לו, אז למה אתה לא נכנס פנימה לאכסניה ואוכל משהו? אמר לו, בכסף מאין? מסתכל האורח הזה, ומיד נחמרו רחמיו ולקח איזה איש שיחליף אותו ולשמור על העגלה והכניס את רבי מנחם מנדל לאכסניה. נתן לו בגד ללבוש, נתן לו לחם לאכול, כיסה אותו, הפשיר אותו לגמרי, נתן לו פרווה טובה כזאת, משהו טוב, ללבוש בו ולהתחמם בו. החזיר אליו את נפשו באיזה משקה טוב, באיזה דבר מאחר. וכשמגיעו לליז'נסק, רבי מנחם מנדל, מרימנוב, הוא איכשהו נכנס, מתחמק מכל השומרים הסובבים את רבי למלך, והגיע ישירות לחדר של רבי למלך בעצמו. עמד והסתכל עליו, יושב שם וקורא מאיזה ספר אחד פתוח לפניו. בנו של רבי אלימלך, רבי אלעזר, סימן ליהודי האורח שילך משם, שלא יפריע לאבא שלו. עמד ללכת רבי מנחם מנדל כמצוות הבן של רבי אלימלך, אבל אז רבי אלימלך הרים את הראש מהספר, אמר לזי לזי לרבי אלעזר בנו, איך אתה מגרש את האיש הזה? מה, אתה לא רואה כמה ניצוצות יש לו מעל הראש? הסתכל עליו רבי אלימלך, על רבי מנחם מנדל בחיוך, והתחיל לשיר לו שיר של תהילה, פלא גדול. את אותו ניגון שיצא לרבי מנחם מנדל בעצמו.